יקיריי תושבי העוטף, עוטף מדינת ישראל, לא עוטף עזה. שוב עברנו, עברתם לילה קשה. וגם הבוקר כולנו איתכם, מלאי הערכה, מלאי הערכה על יכולת החוסן שלכם. אנחנו לא נעמוד מנגד בזמן שהחמאס משתולל. צה"ל מגיב, מגיב בעוצמה ובנחישות ומבצע גיחה אחרי גיחה. וכך הוא גם ימשיך לאורך זמן. תראו, רקטות, דלקות, בלוני נפץ לא יהפכו לשגרה אצלכם כאילו אתם נפרדים ממדינת ישראל. הם לא יהפכו לשגרה לא אצלכם ולא בכל המדינה. אנחנו סומכים על הצה"ל ויכולתו, ואנחנו יודעים שצה"ל לא ירפה עד שהשקט יחזור לגבולכם.